יש משהו בפרשת השבוע, הבאה שנקרא, פרשת וישלח, שהוא מקרין על, על תרבות שלמה, תרבות עולמית שלמה. כשקוראים אותו ככה, במבט ראשון לא שמים לב, אבל מי שלומד ברמב"ם, קורא ברמב"ם בהלכות מלכים, אז הוא מבין על מה מדובר. מה אני מתכוון לומר? יש בפרשה הסיפור של שכם. שכם בן חמור רוצה את דינה בת יעקב ואונס אותה. והתוצאה שעושים, התוצאה היא של בני יעקב, שמעון ולוי, בתחבולה, מחריבים את כל העיר. ויעקב כועס עליהם, אמר לי, אחרתם אותי, להבישני בעיני יושבי הארץ. אמר להם, תקשיבו, נאספו עליי ויקוני, כולם יהרגו אותי. וישאו ויחיתת אלוהים על הערים אשר סביבותיהם. יעקב לא כל כך הסכים ממה ששמעון ולוי עושים. וספר בפרשת ויחי כתב שמשה יעקב אומר, שמעון ולוי אחים, כלי חמאס מכורותיהם, בסודם על טבע נפשי, קלם על תחת כבודי, הוא לא אוהב את מה שהם עשו. אז זה מעשה טוב או מעשה לא טוב? ועוד, אם זה מעשה לא טוב, אז תגיד, רצחתם אנשים חפים מפשע, מה אתם אומרים, אחרתם אותי להבישני בעיני יושבי הארץ. אומר הרמב״ם, כלל, אתם לא מבינים כמה שהוא משמעותי. אומר, בני העיר שכם היו כולם חייבים. לעם היו חייבים, מפני שהם לא הקימו בעיר שלהם בית דין שידון את שכם בן חמור. לא ייתכן שיש עיר שבה ראש העיר, או הבן של ראש העיר, יכול לאנוס אישה ויוצאת נקי. ואם הוא יוצא נקי, אז אשמת העיר. וכל בני העיר חייבים מיטה. כל העיר חייב. כל הבעיה הייתה שהעולם לא היה בשל לזה. הוא אומר להם, הוא לא אומר להם אתם רוצחים. הוא אומר להם, אתם פשוט עשיתם דבר שהציבור לא מבין אותו. אנשים נאספו עליי ויקוני, ירגו אותי. מה זאת אומרת? לאנוס אישה זה הדבר הכי לגיטימי. ככה פרעה עושה וכך אבי מלך עושה. וזה נועל רגיל. כאילו, מה אתם מצפים? תקיים את העולם בחמש דקות? זה תהליך. יקרה בעזר השם, יעבור כמה אלפי שנים, והעולם יבשיל להבין שזה מה שצריך לעשות. עכשיו זה לא נכון. ולכן אומר הרמב״ם שמבחינת ההלכה, מפה לומדים את ההלכה הכי אולי חשובה, שאומרת שאחת משבע מצוות בני נוח, זה להקים בתי דין בכל מקום. התורה לא קובעת את הכללים של בתי הדין האלה, איך הם ישפטו. כי זה תוך הנחה שכשחברה בריאה תשב ותכתוב כללי המשפט, אז יצא משהו סביר. כן? הרי תמיד יש את הכלל הזה שכל אחד חושב, אם יהיה כללים, אם הכללים הם אחידים לכולם, אז גם הנכון כלפיי, אז כל אחד יעשה את זה הוגן, לא יעשה את זה מושחת, או לכל הפחות יהיה הרבה יותר הוגן מאשר מושחת. אבל זה כלל שהוא אחד משבע מצוות בני נוח, שחייבים בכל מקום ומקום להקים מערכת משפט צודקת ככל האפשר. יש כמובן כמה כללים. הכלל הראשון כמובן שכקטון כגדול תשמעו. מערכת משפט לא יכולה להיות מערכת שנועדה לעניים ופותרת את העשירים. הכלל הוא, כל מערכת משפט חייבת להיות כזאת שמשפט אחד יהיה לכם. משפט, זה הכלל שלו. אם הוא צדק, הוא צדק לכולם, ואם הוא עוול, הוא עוול לכולם. זה הכלל הבסיסי. זה גם כלל הלכתי. זאת אומרת,
כשאנחנו נמצאים בגלות, כשהיינו בגלות בתוך מדינה מסוימת, הכלל אומר, אם יש מערכת משפט, אתה חייב לשמוע עליה בתנאי אחד, תנאי אחד, שהיא שוויונית לכל. אם מערכת משפט היא שוויונית, אז נקבע הכלל שדינה דמלכותה, דינה. נעים, לא נעים, אוהבים אותו, לא אוהבים אותו, נוח, לא נוח. זה כלל שהוא כלל שחורז את כל ספרי ההלכה, והוא מאוד מורכב, הוא מאוד לא פשוט, אבל הוא מאוד יסודי. מערכת משפט היא א' ב' של כל חברה אנושית. לא יהיה מערכת משפט, הלך. כן? הכלל הזה נקבע מתי? הוא נקבע כשיעקב חוזר לארץ. כשיעקב חוזר לארץ, אז פעם הראשונה שהתורה מלמדת אותנו את הכלל המשמעותי הזה, ואנחנו לא יודעים עד כמה הדבר הזה הוא קריטי. אנחנו חיים היום בשנת תשע"ט, מכירים את מערכת המשפט הישראלית, אוהבים אותה יותר, אוהבים אותה פחות, היא מערכת משפט. בזכותה, כל אחד מאיתנו יכול להסתובב ברחובות, ביום, בלילה, ולא חשש. יכול לנסוע מצפת לירושלים, או מצפת לאילת, בדרך כלל ללא חשש. כן? אבל מקומות שאין מערכת משפט, איך זה נראה? לא צריך לנחש יותר מדי. די אם תסתובבו בדרום אמריקה, אני הסתובבתי שם. ויש שם מערכת, לא שאין שם, יש שם מערכת משפט, כן? מערכת משפט כזאת היא שאתה לא יכול להסתובב עם פלאפון ברחוב ביום או בלילה, בטח. לא יכול. היא לא מספיק מערכת משפט. היא מערכת משפט, אבל לא מספיק. וזה, כל אחד מבין שזה חיים לא חיים. אבל זה עוד טוב. זה עוד טוב. איזה מערכת משפט הייתה לפני 100 שנה כאן בארץ? אז לא צריכים לנחש, אפשר ללכת פה לבית עלמין, לראות את הקברים של עולי הגרדום, שהבריטים תלו, היו אנשים תולים אנשים ממש בסוג של, עם יד קלה על ההדק. וזה עוד מערכת משפט יחשית מתוקנת. מה היה לפניכם? לפני שהיו פה הבריטים, הייתה מערכת משפט של הטורקים. וכן, מערכות המשפט ההם היו נקראות מערכות של בקשיש, קראו לזה בעולם האיש החולה, קראו לה, לאימפריה העות'מאנית. ויש הרבה תיאורים מה הם היו עושים, איזה עושק היה פה. רק לסבר את האוזן, להבין, בתקופת הטורקים לא הייתם יכולים ללכת בלילה פה ברחובות העיר צפת או בכל מקום אחר. כי היו מספיק עריצים והיה מספיק בקשיש. ושופט או זה היה יכול להצדיק רשע אם הוא קיבל מספיק שוחד. וממילא חבורות שודדים הסתובבו פה בין הערים, או לפעמים בתוך העיר עצמה, הפילו את חיטתם, אנשים לא יכלו, אתה לא יכול למטוע קרמים, כי ישדדו לך אותם, אתה לא יכול לזרוע חיטה, כי יקצרו לך אותם, אתה לא יכול לגדל כבשים, כי יקחו לך אותם, אתה לא יכול ללכת חופשי ממקום למקום, אם כן אתה סוחר שומרי ראש, לא פלא שהארץ הייתה נראית שממה, וכל האימפריה הטורקית הייתה נראית בהתאם. למה? כי לא הייתה מערכת משפט. לא הייתה מערכת משפט. כשהייתה מערכת משפט, אבוי למי שנפל תחת הידיים שלה. יש סיפור על אחד, קראו לו אל-ג'זר, היה המושל באקו. כל מי שלא מצא חיים עליו, היה מורד לאוזן, מורד לאף, מנקר לו את העין, חותך לו את הלשון. כאילו, זה היה דבר יום ביומו. אנשים מסביבו הסתובבו פקועים, כי זאת מערכת המשפט הטורקית. וזה עוד 200 שנה באנגליה. 200 שנה באנגליה,
אם אדם היה גונב כיכר לחם, אותו היה יכול למצוא את עצמו תלוי אחרי על עץ. זה היה החוק. היה החוק באנגליה התרבותית והמתורבתת. והמתקדמת. אני מדבר על רוסיה, לא מדבר על מקומות אחרים, שהם לא נחשבים מתקדמים. מה היה החוק בארצות הברית לפני 200 שנה? שאם עבד בורח שלוש פעמים, אז קורטים לו את כף הרגל, לא שחלילה מסורסים אותו. זה היה החוק של הדמוקרטיה, הגדולה בדמוקרטיות, שחרתה על דגלה כל בני אדם שווים, חוץ מעבדים. אני לא מדבר אתכם על 500 שנה אחורה. 500 שנה אחורה זה בכלל אתם, זה הזוי. הזוי. אולי שמעתם, אבל לפני 500 שנה, אפילו למה 500 שנה, אפילו פחות מ-500 שנה, היה דוק רב, היה דרך לברר מי צודק ומי לא צודק, באמצעות דוק רב. מתוך הנחה שכולה מלאה אמונה ויראת שמיים, שמי שנצח זה מי שהוא צודק, נכון? אלוקים ייתן לרשע לנצח? לא, ברור שלא, נכון? אז איך נברר מי צודק ומי מי צדיק ומי רשע? דוק רב. נעשה דוק רב. אתה תיקח רומח, אני אקח רומח, מי שאוק את השני, זה ברור שהוא הצודק. כידוע, החזק הוא הצודק. נשמע לכם מופקע מהשכל, נכון? אבל זה היה עולמי, זה לא היה נקודתי. זו הייתה מערכת עולמית. ככה, ככה ניהלו ברוסיה, בארצות הברית ככה ניהלו בערכות משפט. לדבר על יוון ועל רומא ועל ימי הביניים, היום הדבר הזה נשמע הכי, הכי משוגע. אבל זה שוב, אנחנו נמצאים בתהליך שבו העולם מתקדם צעד אחר צעד במערכות המשפט שלו. כן? כי זה אחד משבע מצוות בני נוח. להקים מערכות משפט שוויוניות, צודקות, הגיוניות. אנחנו חיים היום בעולם שבו רוב העולם מתנהל במערכות משפט הגיוניות. וגם אם יש לנו ערעורים ובצדק על מערכות המשפט, כי יש לנו סף רגישות יותר גבוה ויותר מדויק, אבל המציאות של המציאות היא, המציאות של העולם היא מציאות של תיקון מערכות משפט. כי אי אפשר לקיים חברה נורמלית ללא מערכות משפט. עכשיו, למה כל זה מתחיל בסיפור של שכם? כי הסיפור של שכם הוא כאילו קריאה של בני יעקב לעולם. נגמר הסיפור שהיה עם אברהם ויצחק, שפרעו גוזל את שרה, ואבימלך גוזל את רבקה וצרה. אין דבר כזה. נגמר הסיפור הזה. תפקידנו לבוא לומר, אין. אין, וזה לא רק בעיה שלנו. אנחנו לא באים לוקחים את דינה והולכים, ואת נפשנו הצלנו. לא. אנחנו לא מסכימים שיהיה בעולם עוול. אין דבר כזה, לא מוכנים. אנחנו תפקידנו לתקן עולם. ואם תפקידנו לתקן את העולם, אז אנחנו נקה את שכם, שהיא מקור הרוע במקרה הזה. כמובן שיש כעת שאלה מאוד גדולה, איך משלבים בין מערכות משפט שכאלה לבין מערכות משפט של תורה. וזה דיון ארוך מאוד בספרי הלכה. אבל אני אספר לכם דבר מאוד מעניין. איך יוצרים מערכות משפט במקום שאין מערכות משפט? אין בדין, אז מה עושים? כתוב שלוקחים שלושה אנשים ישרים מהקהל ומשביעים אותם שהם
ישקלו על פי צדק ולא על פי אינטרסים, אתם תנהלו את המערכת. כן? זה, תגיד, מה, אתה לקחת שלושה אנשים שאין להם שום ידע? חברה אנושית לא יכולה בלי מערכת משפט. אפילו אתה לוקח שלושה רועי בקר, ואתה מושיב אותם, ההנחה היא שמתוך שלושה תמיד יצא משהו טוב. אין שלושה שלא יצא מהם איזה מישהו שמבין משהו, מתוך שלושתם יצא משהו הגון וישר. זה בכל מקרה יהיה הרבה יותר הגון וישר מאשר שלא יהיה מערכת משפט. יש מערכות יותר מורכבות של נקראות זבלה, רשות תיבות, זה בורר לו אחד. זאת אומרת, אתה תובע, תבחור אחד, הנתבע יבחר אדם אחר, שניהם יבחרו אדם שלישי, שלושתם יהיו בית הדין. וגם, את השלישייה הזאת הם משביעים אותם, אומרים להם, אתם תשפטו לא על פי מי שברר אתכם. אתה תזכה אותו ואתה תזכה את ההוא. אתם תשפטו על פי האמת. כי הוא תבחרו מה שאתם, אבל תשפטו על פי האמת. זאת אומרת, יש מערכות, יש איזשהו דבר שנקרא צדק בסיסי. שאתה אומר שיש לכל אדם את הצדק הבסיסי בתוכו. גם אם הוא לא ישב וגמר משפטים, זה נמצא בתוכו היושר. כללי היושר הם מובנים. הם מובנים והם עולמיים. כללי היושר הם כללים עולמיים. זה לא כללים שאתה ממציא אותם. תקים חברה משפטית בכל מקום בעולם, תשווה אותם, תראה שבסוף זה מאוד דומה. אם אנשים מגונים, כל מערכת משפט, בכל מקום. אם יש עוול, אז בכל מקום עולם מבינים שזה עוול. אם יש צדק, אז בכל מקום עולם, בכל מקום עולם מבינים שהוא צדק. אז כבד את אביך ואת אמך, זה משהו עולמי. לא תרצח, זה משהו עולמי. לא תנאף, זה משהו עולמי. לא תגזול, זה משהו עולמי. לא תענה ברעך את שקר, זה משהו עולמי. וכן על זה הדרך. ההלכות האלה הם דברים עולמיים. זה משהו עולמי. יש בעולם הבנה. ממזרח שמש עד מבואו, מעולל שם השם. בעולם כולו מבינים שיש אלוקים. כל אחד יקרא לו בשם אחר, כל אחד יתפוס אותו בצורה אחרת, כל אחד... אבל זה משהו שהוא מקיף את העולם. אדם נולד איתו. אדם נולד עם צדק. ככל שהוא יותר ילד, הוא יותר מבין מה זה צדק. זה כמו, זה הסיפור המפורסם על הילד שצועק, המלך הוא ערום. הוא צועק את מה שכולם רואים, אבל כולם כבר חינכו אותם קצת להוות את הצדק, הוא עוד לא קלקלו אותו. כי כל אחד נולד עם צדק, התורה כתובה על ליבנו. אדם נולד, שהחוקיות הזאת כתובה בליבו כבר. הוא מבין אותה באופן טבעי. ואחד התיקונים הגדולים שנעשו בעולם, כשהיה דור המבול, מה הוא? מה התיקון הגדול שנעשה בעולם כדי לתקן את דור המבול? אומר רק, מה? איך נעשה צדק? קיצרו את הימים של בני אדם מ-1,000 שנה ל-120 שנה. תגיד, זה טוב או רע? איך זה מתקן? איך קיצור הימים מתקן? התשובה היא מאוד פשוטה. אם אדם, ככל שהוא, אומרים את זה היום, כאילו זה אחד הכללים במדינאות, ככל שראש עיר יושב יותר על כיסאו, יותר משחית והולך. כוח מצמיח שחיתות. זה מין אקסיומה כזאת שכנראה יש לה מספיק מחקרים שתומכים בה. וזה גם הגיוני, כן? ראש עיר חדש, מטאטא חדש, מטאטא טוב. אבל לאט לאט, קבלנים, חתימות וזה, טובות הנאה, קטנות, גדולות וענקיות. לצערנו כולנו מכירים את הדבר הזה. תארו לעצמכם בן אדם צבר עוצמה, אבל לא צבר עוצמה 70 שנה, 700 שנה הוא צבר עוצמה. הוא כבר תופס את כל מטת הכוח. אף אחד לא יכול להתפתח לידו.
מי שמתפתח הוא מוריד אותו הראש. הוא הופך להיות עריץ. מלאה ארץ חמאס. מה עושה הקדוש ברוך הוא? הוא אומר, רגע, רגע, רגע. 120 שנה. האנשים המושחתים נפטרים, נולדים ילדים. ילדים נולדים נקיים. אלוקים עשה את האדם ישר. כן? לפני שהוא מספיק להיות סופר מושחת, כבר מזדקן והולך. ואז העולם באופן טבעי נהיה יותר נקי. מאוד פשוט, נכון? מאוד פשוט. אתה מקצר את החיים מ-1,000 ל-120 וזה מספיק. אם אדם הוא ישר, יכול להיות גם 2,000 שנה, אבל לא יקרה שום דבר רע. אבל אם אדם צובר עוצמה וכוח, מערכת המשפט מתרסקת. הצדק בעולם פג. הוא מלאה ארץ חמאס, וזה דור המבול. לכן, אחד הדברים הכי משמעותיים שנעשו בעולם זה שהקדוש ברוך הוא אומר, לא ידון רוחי באדם שגם הוא בשר, והוא ימיו 120 שנה. חכמים דורשים את זה בשני אפשרויות. אפשרות אחת זה שיש 120 שנה מאז הגזרה ועד שהיה מבול. אפשרות שנייה, ששניהם נכונות, שהעולם מצטמצם מדור המבול עד ימיו של משה, מ-1,000 שנה ל-120 שנה, וככה באמת קורה. לא ידון רוחי באדם שגם הוא בשר, והיו ימיו 120 שנה. זה נאמר לפני המבול בסוף פרשת בראשית. זה גם גורם לזה שאדם צריך לסיים את השליחות שלו מהר. נכון, אבל פה אנחנו מדברים ברמה כאילו לא נקודתית אישית, אלא מערכתית. איך העולם נתקן והולך, ואנחנו רואים שזה כך קורה. תסתכלו על העולם בפרספקטיבה של 5,700 שנה, ותראו איך, באופן מדהים, איך העולם כל הזמן מתקדם. מתקדם. זה לא שהוא מתקדם בקו ישר, יש כמו כל מערכת, כן, זיגזגים כאלה, אבל הכיוון הכללי של העולם הוא כיוון של התקדמות במקום הזה של מערכת משפט. אני אתן לכם סקירה קטנה על 500 שנה. אני אתן לכם סקירה על, אני אגיד, 2,000 שנה, אז זה הזוי. הזוי לגמרי. אנחנו כעת נמצאים ערב חנוכה, כן? אחת הגזרות שהייתה ליוון, שהייתה גזרה של אימפריה, שחכמנו מביאים אותה בגמרא, מה שנקרא זכות הלילה הראשון, שקלה שהיא מתחתנת, הלילה הראשון מבלה אצל המושל. זה מטורף, בכל קנה מידה. זה מרושע, זה הזוי, זה פראות. אפילו לחשוב על זה, זה פראות. אבל זה היה הכלל. וזה היה הרקע למרד מתתיהו בניו, שיהודית התחתנה ורצו לקחת אותה למושל, והיא אומרת להם, אתם משוגעים, תגידו לי, נפלתם על הראש? אבל מה זאת אומרת? זה החוק. דינא דמלכותא דינא. היא אומרת, מה, איפה השכל הישר שלכם? איפה השכל הישר שלכם? מספר, כתוב שם, היא קראה את בגדיה, אמרו לה, תראי, זה לא צנוע. היא אומרת, זה לא צנוע. זה לא צנוע. ללכת למשל, זה צנוע. מה זה גזרה? מה זה גזרה? תלחמו, מה זאת אומרת? כך התחיל המרד, כך מתחיל חנוכה. לכן אנחנו אוכלים בחנוכה מאכלי חלב ולא סופגניות. כי פה זה מתחיל הסיפור. פה הסיפור מתחיל. אבל זה סיפור שאתה אומר, רגע, מה זה? דבר כזה יכול להיות? אני זוכר שכשאני למדתי את הגמרא הזאת פעם ראשונה, אמרתי פה משהו לא ברור, לא יכול להיות דבר כזה. לא עלה בראשי שדבר כזה יכול להיות בכלל. לא מאמין שדבר כזה יכול לקרות. אבל לצערנו זה היה עולמי. זה לא היה נקודתי, זה היה עולמי. זה לקח הרבה מאוד שנים עד ש... עד שהעולם נתקן מהעוול הזה. היו עוד מעשי עוול מטורפים, חוקיים לגמרי, שהורים יכולים לקבור את ילדיהם בעודם חיים,
מיד אחרי לידתם. סוג של הפלה, הפלה אחרי לידה. הורים ילדו ילד, לא מתאים להם, לא מצא חן ביניהם, אז אין להם, מה, מישהו יכול לחייב אותם לגדל אותו עד גיל 18, להאכיל אותו לזה, ופה, לא? מי יכול לחייב אותם? אז הם לא רוצים, אז הם זורקים אותו לפח, זורקים אותו לחיות, קוברים אותו חי. נשמע הזוי, נכון? אבל יש לפני 1300 שנה, מוחמד כותב את הקוראן. ואחד הדברים שהוא כותב שם, ואומר להם, לכל אלה שהחליטו לקבל על עצמם את הדת החדשה, אסור לכם לקבור את הילדים שלכם כשהם נולדים. זה דבר שאסור, הוא כותב להם. באמת, זה כל מי שנהיה מוסלמי, קיבל על עצמו את החוק החדש. אסור להרוג תינוקות. יש הרבה תיעודים שברומא וביוון זה היה לגיטימי לגמרי. אגב, התוצאה הייתה שרוב מי שזרקו לפח היו בנות, כן? אז התוצאה הייתה שהיו חברות שבהן היו על כל על כל שש גברים אישה אחת. בערך. זה היה פרופורציה ברומא. על כל שש גברים אישה אחת. אז אתם יכולים להבין לבד איזה קלקול תרבותי צמח מזה. כן? קלקול מטורף. אנחנו קוראים כל הבן אלוד האורות השליחו, אנחנו רואים, מה זה המשוגע הזה? מה זה המטורף הזה? אבל זה לא מטורף. זה תרבות שהייתה. כשהגיעו האמריקאים לספרדים, הפורטוגלים, הפורטוגזים הגיעו לאמריקה החדשה. ראו מופע מטורף של קורבנות אדם. באינקה, האצטקים, מקסיקו. קורבנות אדם. כאילו מעשה, דבר יום ביומו, מקריבים קורבנות אדם. האמת היא שבעולם העתיק זה הדבר מאוד מאוד טבעי. אנחנו לפעמים לא מתארים לעצמנו, אבל כן, כתוב, כי גם את בניהם ואת מותיהם ישרפו באש לאלוהם. אנחנו חושבים שטוב, זה היה אחד משוגע, אחת ל-70 שנה. זה לא היה אחת ל-70 שנה. זה היה עבודת הבעל, זה הייתה העבודה שלו. היה פסל מנחושת, עם ידיים ככה פרוסות, הוא שים את הילד על הידיים הפרוסות של הבעל, שהוא מאוד מחבק ואוהב, מדליקים מדורה למטה, את המשך אתם יכולים לתאר לעצמכם. וזה היה מופע קבוע כזה. זה היה תרבות. זה היה תרבות שאתה אומר, אתם משוגעים. אתם משוגעים. לאיפה הגעתם? אבל העולם, כשתבינו, תראו את התהליך, מה שחשוב לי שתראו, איך תהליך של 5,700 שנה שהעולם הולך ומשתפר, הולך ונתקן, וגם בדורנו, ב-200 שנים אחרות, אנחנו יכולים לראות איך זה קרה. וגם איך זה ממשיך לקרות. איך זה הולך ומתפתח. איך זה הולך וצומח. ונקודת המוצא של כל התהליך הזה, היא הסיפור של שכם. אז אולי שככה קוראים את סיפור שכם, נשמע לנו סיפור קצת חריף מדי. ככה זה גם נראה בעיניים של יעקב. הוא אומר להם, תקשיבו, העולם לא בנוי לזה, זה עוד לא קורה, זה עוד לא נכון. העולם עוד לא מבין לזה שאתה צריך להקים מערכת משפט. הם אומרים, כאילו, מה, הוא המושל, מותר לו. כן? אבל היום זה ברוך השם דבר שהעולם מבין אותו. אין דבר של המושל מותר ולאחרים עשו. כל מערכות המשפט שאנחנו מכירים, גם בארץ, גם בארצות הברית, גם ברוסיה, גם באירופה, אומרת, אין דבר כזה של המושל מותר, מה שלך אסור. מה שאסור לך, אסור לו. מה שמותר לך, מותר לו. כקטון, כגדול תשמעו. אין מישהו שאתה אומר, האדם הזה אני, אז אין לו זכויות. יש לכל אחד את הזכויות שלו. יש את החוק בנושא הזה,
הוא לפעמים מגזין, אבל בגדול הוא מתקדם לכיוונים נכונים, לא לכיוונים לא נכונים. מערכות המשפט הולכות לכיוונים נכונים. אז אם אתם רוצים להבין איך העולם היה לפני 100-200 שנה, אפשר לראות באפריקה, בהודו. הודו, עד היום זה קיים, אבל לא הרבה, אבל לפני נגיד 100 שנה, זה היה דבר מצוי. מה עושים לאלמנה? אלמנה. אישה אלמנה. מה העונש של אלמנה? מה? שורפים אותה עם בעלה. כן. זה היה. אלמנה, ברגע שבעלה מת, שורפים אותו, ושורפים אותה יחד איתו. חיה. מה? עונש. שבעלה מת. כן. בין אם היא רוצה, בין אם היא לא רוצה. נשמע הזוי, נכון? כשהבריטים הגיעו להודו, הם קוראים לזה סאטי, זה השם של זה. זה כאילו תרבות. הם ניסו לבאר את הדבר הזה. היו מקומות שהם הצליחו, היו מקומות שהם לא הצליחו. עד היום זה קיים. זה לא קיים בצורה נרחבת כמו שהיה לפני 100 שנה. אבל עוד קיים פה ושם מקומות בהודו. עוד קיים. אני רק מתאר לכם תרבויות שאתם אומרים, לא יכול להיות. לא יכול להיות? יכול להיות. הנה, זה קורה. אגב, שתדעו שבמדינות האלה של המזרח הרחוק, יש מקומות שבהם מספר אנשים קטן ממספר הגברים בעשרות מיליונים. הודו, סין וכדומה. כן? בזכות האולטרסאונד, כן? עכשיו, אתם מבינים לבד איזה טירוף זה יוצר. אבל זה קיים. אלוקים, כשהוא ברא את העולם, הוא ברא כלל, כלל פלאי. בכל מערכת אנושית, מספר הגברים והנשים הוא שווה. אתם יודעים מה המספר? אתם יודעים? 50.2% בנים, 49.8% בנות. בכל העולם, בכל תרבות, בכל מצב. זה המספר. יש מקרים בודדים שבהם זה משתנה. מתי? אתם יודעות? מתי אחוז הגברים האנשים משתנה? אחרי מלחמה. אחרי מלחמה, אחוז הגברים עולה ואחוז האנשים יורד. מה? אחרי מלחמה. במלחמה אחוז הגברים יורד ואחוז הנשים עולה, ואחרי מלחמה זה מתאזן בלידות של מגוברות של זכרים, אשר יש מיני כזאת. זה מזוי, נכון? זה לא מזוי, זה פלאי, זה מופלא, זה מדהים. בסדר? באים האנשים אומרים, אלוקים ברא את העולם ישר, אנחנו מתכננים אותו יותר טוב. אנחנו רוצים בנים, לא רוצים בנות. אז הם דואגים להפיל בנות, או להרוג אותן כשהן קטנות, או לא לרפא אותן פשוט. כאילו זה שלושת הסיבות לצמצום מספר אנשים. והתוצאה שיש מחסור של עשרות מיליונים של נשים. זה אגב קיים היום. קיים היום, מנסים להיאבק בזה, לצמצם את זה, מצליחים לצמצם את זה בחלק מהמקומות. אבל רק להביא דוגמה שלנו נראית הזויה. אבל היא קיימת. עד לפני 5 שנים בהודו, אישה נאנסת היא האשמה. עכשיו זה בתהליך היפוך קצת. מתחילים להתאזן, עוד לא תוקן לגמרי. אני רק נותן לכם דוגמאות כאילו עכשיו מהזמן הקרוב, להבין שיש תיקון מערכות עולם. העולם הולך ונתקן. יכול להיות שיש באיזה מדינה אחת, התהפך הגלגל. פתאום היה מצב תוקן, פתאום יהיה איזה חונטה של דיקטטורה שתשלוט ותהפוך את הדברים מטוב לרע. נגיד, ונצואלה ככה היה. ונצואלה פעם הייתה במקום החיובי, התהפכה, הפכה להיות מקום מושחת.
אוקיי, זה יכול לקרות בנקודה מסוימת בעולם. זה לא ישנה את הכיוון הזרימה העיקרי של העולם. אחרי מלחמת העולם הראשונה, העולם הלך במסלול של תיקון. באה מלחמת העולם השנייה, לקחה אותו למטה. אז לקחה אותו למטה לתקופת מה, ונרצחו 100 מיליון בני אדם. כן? אבל זה לא שינה את הכיוון הכללי של ההתפתחות של העולם. התפתח, הייתה נפילה, עלייה, המשיך התפתח. אני רק מנסה לראות, לתת איזשהו מבט על כולל, להבין שהעולם הוא בתהליך תיקון. ונקודת המוצא של תיקון הזה היא, שוב, באותה נקודה שאנחנו קוראים פה הפרשה, התקופה של האבות, שבהם פרעה מבין את הטעות שלו, אבימלך מבין את הטעות שלו, אנשי שכם מבינים את הטעות שלהם, וכן על זה הדרך. אם אתה מדבר על מצרים, אז מצרים, בתהליך יציאת מצרים מבין את הטעות שלה, כן? והעולם לאט לאט הולך ונתקן. אם תקראו למשל את ספר ישעיהו וספר יחזקאל, אנחנו בדרך כלל זוכרים את הנבואות שקשורות אלינו, אל עם ישראל. אבל הנבואות שלהם לא קשורות רק לעם ישראל. יש הרבה נבואות בירמיהו, בישעיהו, ביחזקאל, שמדברות על אומות אחרות. מה קורה למואב, מה קורה לאמון, מה קורה למצרים, מה קורה לבבל, מה קורה לאשור. איזה על שלושה פשעי אשור ועל ארבעה לא יושיבנו, על שלושה פשעי מואב ועל ארבעה לא יושיבנו, על שלושה פשעי אמון ועל ארבעה לא יושיבנו. כאילו יש תבנית עולמית, אתה יכול לטעות פעם, פעמיים, שלוש, פעם רביעית, שהפכת את זה כבר לנועל, אנחנו נעצור את זה. לא ניתן לך לקבע עוול. אלוקים מבין שיכול להיות טעות פעם, פעמיים ושלוש, אל תהפוך את הטעות שלך לחוק, לנועל, לצורת חיים. על ארבעה לא אשיבנו. זאת אומרת, אלוקים מנהל גם את התרבות המשפטית של העולם. וכל זה מתחיל בסיפור של שכם. כן. אבל לא הבנתי משהו. בבקשה. אם אנשי שכם, הם חזרו בתשובה, נכון? כאילו הודו בטעות שלהם, הבינו אותה, נכון? הם לא, יש תשובה ויש תשובה. למה בכל זאת הרבה אותה? כן, שאלה ברורה. כי התשובה לא הייתה תשובה אמיתית. הם מבחינתם זה בסדר לאנוס. רק שהם בשלב מסוים מבינים שאי אפשר ככה לחיות. הם רוצים את כל הבנות של... צריך להבין, עם ישראל הוא עם יפה, כן? רבקה, רחל היא האישה היחידה בעולם שכתוב לה יפת תואר ויפת מראה. אחותה זה לאה, זה גנטי, ילדים יפים, גנטי. שרה יפה, רבקה יפה, זה עם יפה. מהם השכם, אנשי שכם רואים שבט של יפה תואר ויפה תואר, כן? אז הם רוצים אותם, זה לא מתוך צדקות או יראת שמיים. זה מתוך שהם בעלי תאווה. בני יעקב מנצלים את התאווה בשביל להפיל אותם בפח. אם זה מה שמניע אתכם, אז אנחנו נפיל אתכם בפח. אין פה חזרה בתשובה, יש פה איזשהו ניסיון לקבל על עצמם איזשהו כלל של ברית מילה בשביל לזכות בכל הבנות האלה, כן? ולכן זה לא תשובה, זה תשובה של כאילו. גם לא עודו, הם כאילו היו מוכן לעשות את זה כדי, בדיוק. הדברים ברורים? יעקב התנגד, הוא אומר להם, כי אם העולם לא בנוי לרמת המוסר שאתם מדברים. הוא אומר להם משפט, הוא לא אומר להם אתם רוצחים. הוא אומר להם, אני אקרא לך את המשפט שהוא אומר. הוא אומר להם, אחרתם אותי להבישני בעיני יושב הארץ. אני אקרא לכם את הלשון. ויאמר יעקב אל שמעון ולוי, אחרתם אותי להבישני ביושב הארץ בכנעני ובפרזי, ואני מתי מספר, ונאספו עליי ויקוני ונשמתי אני וביתי. זאת אומרת,
הם לא מבינים את מה שאתם עושים, והם יחשבו שאנחנו הרשעים, והם יאספו עלינו ויארגו אותנו. והם אמרו, הקזונה יעשה את אחותינו. כן? זה הדו-שיח שלו, לכאורה הדו-שיח של חרשים. כן? הוא אומר טענה אחת, הם אומרים טענה אחרת, הם לא עונים לו תשובה. אין פה תשובה אמיתית לשאלה שלו. מה אמרו לו? אם הוא אומר, אנחנו נלחם וננצח. זה הייתה צריכה תשובה אמיתית. אבל הם לא אומרים את זה, כי באמת זה חסר סיכוי. אתה יכול לעמוד מול כולם ולנצח. המזל הוא שמה שקרה, שכתוב, וישרו ויחיתת אלוהים על הערים של סביבותיהם, ולא רדפו אחרי בני יעקב. וקדוש ברוך הוא שמר עליהם. אבל באמת הם רצו לרדוף אחריהם. אמרו להם, יעקב, אתם לא יכולים לתקן את העולם ברגע אחד. לא ככה מתקנים את העולם. תקן את העולם, זה תהליך הרבה יותר ארוך, הרבה יותר שנים, הרבה יותר מורכב. אז זה יקרה. זה תהליך שחייב לקרות. אגב, מי שמאוד דחף את נושא הזה של שבע מצוות בני נוח, כולל לנושא הזה, היה רבי מחב"ד. שהוא הבין שגאולה לא יכולה להיות שזה יהיה רק אנחנו נשפר את עצמנו ותקן את עצמנו והכל יהיה בסדר. הוא פנה לכל מיני מנהיגים בעולם והציע להם לקבל על עצמם שבע מצוות בני נוח. פעם ישבתי ב... לא היה? לפני זה זה לא היה? לפני זה... לא, אז ברור שזה היה, אבל זה לא, כאילו, זה לא דבר שהעסיק אותם. היום יש הרבה אומות בעולם שמקבלים על עצמם, מקבלים על עצמם. לא אומות, אלא, אבל היום זה חלק מהשיח העולמי. עבודה זרה זה שאין עבודה זרה, שאין גילוי עריות, שאין שפיכות דמים. זה חלק מהשיח העולמי. נכון, זה הולך, זה לא נתקן ביום אחד, זה הולך ונתקן. ולא כל המקומות באותו מידה, זה הולך ומשתפר בכל העולם, אבל זה תהליך מדהים שהעולם עובר אותו. תהליך מדהים. שהשם ישמור אתכם, יצליח את דרככם, יזכה אותנו לתקן עולם במלכות שדי, ולזכות באמת להיות שותפים בתהליך המופלא שקורה בדורנו. שלום לכם.